הגוף הזה, שהוא בעצם היה גוף לא, לא חי, היה גוף רדום, הקלימס קונפרנס, זה פעם הראשונה בעצם, מה זה החלק המעניין, שפעם ראשונה שלא הגויים מחשבים את העניין הזה, אלא הקלימס קונפרנס של היהודים בעצמם, כל העניין הזה זה נשק רוס מציע, מפני שכל אחד יכול לקבל מהיהודים האלה לא יותר מ-5,000 מרק חד פעמי. חד פעמי, כל אחד יכול לקבל 5,000 מרק. הקלימס קונפרנס פתח 3 משרדים לזה, אחד בניו יורק, ששם יושב בעצם המשרד הראשי קלימס קונפרנס, אחד בפרנקפורט ואחד פה. ואני בינתיים מנהל ממרץ שנה זו, אני יצאתי לפנסיה, ביקשו ממני עכשיו לנהל את זה, ואני מנהל את זה עכשיו פה, מקבל את ה... יש לי עכשיו פה של סטאפ של בארץ של בערך 25 איש, שהם כולם גם דוברי עברית, וגם דוברי עברית, וגם דוברי גרמנית, וגם דוברי שפה סלאבית אחת, רוסית, רומנית וכן הלאה, ויש הרבה מאוד יהודים שבאים, וזה הולך גם דרך המשרד שלנו וגם דרך עורכי דין, אבל הכל מתרכז במשרד הזה שאני כרגע מנהל פה. יש כנראה בעולם, חושבים, בערך 80,000 יהודים שזה מגיע להם, שמגיע להם ולא קיבלו. ויש בטח יותר שלא קיבלו, אבל שמגיע להם לפי הרישטלינגים של הגרמנים, אם זה כל אחד מקבל 5,000 מרק פי 80,000, אז זה רק ביוק 400 מיליון מרק. זה רק כנראה יושבים בארץ יותר מ-50% של כל היהודים האלה, אולי 60% של כל היהודים האלה. אני עכשיו חוזר, אני הולך לפרנקפורט לנהל גם חלק של העניין הזה, וגם שם בהנהלת אורו, אם את יודעת מה זה אורו. אז אני סיפרתי לך שאני עכשיו שוב צריך להיכנס לשפה הגרמנית. באמת לא שכחתי, אבל בכל זאת השפה מאוד השתנתה. טוב, נחזור אליך. כן, אז אמרת שמגיל 12... מגיל 12 גרתי ביד בברסלאו. ברסלאו הייתה איזו עיר של מרכז יהודי די חזק, שם הייתה מה שנקרא פרנקלשה שטיפטונג, זה סמינריון לרבנים, שכאן נמצאים אגב שני אנשים ששם היו המורים לעברית שלי, למדתי עברית שם. אחד זה פרופסור אורבך, בטח שמעת את שמו, ואחד זה חיים רבין, שגם כן זו אוניברסיטה שאצלם, אצל שניהם הם לימדו שם. עכשיו שאלה לא נימוסית, בגיל 12 איזה שנה זו הייתה? זה היה 1928, הייתי מ-28 עד ל-1936 בברסלאו, אחר כך מ-36 עברתי יחד עם, כפי שזה היה אז בנוהג אצל הרבה מהתנועה בגרמניה, הלכו להכשרה או הלכו לבונדסלייטונג, בבונדסארבייט, לעבודה. הייתי אז שנה אחת בפרנקפורט בעבודה, הייתי שנה אחת בזמן מה בלייפציג בעבודה. מרכז של החלוץ והבנים. הייתי בהכשרה במקום שהיה אחת המקומות המרכזיים בגרמניה ב-36 עד 37, 87, זה היה בווינקל, גוט ווינקל, זה בטח שמעת על המקום הזה, שהיה אחת הריכוזים. אני חושבת שגם קורט גולדמן מדבר על זה. לא, קורט גולדמן לא היה בווינקל, אבל היו אנשים, מישהו בטח, בדרך כלל היו אנשים, שם הייתה הכשרה, יחד עם עבודה חקלאית, זה היה חווה של שוקן, כן, של המשפחת שוקן, שהם בעצם ארגנו את זה, קנו את זה כבר לפני, אני חושב בהתחלת, זה כבר בשנות ה-20-30, והם היו מובן מלאף, המשפחה הזאת הייתה אחת המשפחות הציוניות, כן, והיו מעוניינים לתת הכשרה חקלאית לקבוצות, לבחורים ובחורות, ושם גם ורקלוד,
וגם הבונים וגם מכבי הצעיר, אלה כמדומני שלושת הארגונים העיקריים ששם עבדו וקיבלו הכשרה גם בחקלאות, גם בגננות, גם בחלק של זה, זה בדרך כלל היה כל 5-6 שעות כמו ביתר מקומות ההכשרה, ואחר כך שעתיים, שלוש, היו תמיד כל יום גם עברית וגם דברים עיוניים, כן, של ציונות. ומי ניהל את זה? מי ריכז את זה? היה תמיד מרכז חקלאי שהוא היה מנהל של החברה הרחבה. הוא היה יהודי טוב מאוד, שבעצם לא היה ציוני כל כך גדול, אלא הוא היה לו איזה sense of duty כלפי הבחורים, ושהוא נשאר באמת, ואחר כך הנאצים לקחו אותו וכנראה הרגו אותו, שמו מרטין גרזון. ותמיד אנחנו אלה האנשי ההדרכה של הבונים או מכבי הצעיר או ורקלויטר, היו מדריכים שם, והם תמיד עשו את החלק העיוני של ה... והגרמנים התערבו? גרמנים לא התערבו שם עד ל-30, אז אני כבר לא הייתי, עד ל-39 היו עוד קבוצות שם, ושם הגרמנים התערבו בצורה הזו שהם באו לשם, כפי שאני שמעתי, לא הייתי אז שם, והתחילו כבר להציג לאנשים שהיו במקום. אבל כשאני הייתי בשנות 36, ואני יודע עוד 7-8, הייתה די אוטונומי העניין הזה, והתנהל כפי שדי הרבה מקומות, גם הכשרה אחרים שאנחנו ראינו בהם, שהתנהלו בצורה די אוטונומית עד ל-38, בדרך כלל את יעלו יודעת, עד 38, אפשר להגיד שהעבודה בהבונים ובחלוץ ובתנועות נוער אחרות הייתה די בלי הפרעה. ההפרעה הגדולה בעצם התחילה אחרי הקריסטלנח, ואז כבר היו גם העבודה היומיומית בתנועות הנוער בהיים אמי וכן הלאה, כל הדברים האלה כבר התנהלה בצורה די או במחתרת או בצורה מאוד לא די בצורה לא חופשית. זה אחר כך אני... ולא, עוד סליחה, כמה היו בערך בבת אחת בקבוצה כזאת? בקבוצה כזאת בווינקלה היו הרבה, בווינקלה היו כמה מאות. בגלל היו הרבה, היו כנדומני, בטח היו 200-250 איש, אם לא יותר, בכמה במספר קבוצות, וזה בחלק כיסה את עצמו על ידי גידול של תוצרת חקלאית, בחלק השני היה העזרה של שופינג בעניין הזה. ואני חושב שכפי שאני זוכר, גם המגורים וגם הרמה הכללית הייתה שם אחת הגבוהים. לעומת זה היו הכשרות אחרות, גם בהסן וגם במקומות אחרים שהם לא היו כל כך ברמה כל כך גבוהה, והחוות ההכשרה שהיו לנו שם. וכולם עבדו שם, לא אצל העיקרים מסביב. כולם עבדו, בווינקל עבדו כולם על אדמה, על השטח, והיה שם גם כנפי צוחת, היו גם כן, אני כבר זוכר, אבל בכל זאת היו גם גננות וגם חקלאות, היו די הרבה ענפים חקלאים שם, טרקטורים וכל הדברים, היה מנהל טוב. בזמן שהיית שם עלו לארץ מתוך הארץ? כן, בהחלט. כל הזמן לפי תור של מי שהיה מספר זמן מסוים, לפי ותק מסוים עלה לארץ. אנחנו אז זה נניח הייתה קבוצה מסוימת שלמרות זה שהם כבר נניח עברו את הוותק לא עלה. אה,
הם נועלתם מפני שהם הם נשאו את את העבודה. הם היו בעיקר אחראים להכשרה גם במקום הזה, ואחר כך זה היה כמו עבודה שהחלוץ היה צריך להחליט, או הבנים, או כל תנועת נוער היית צריך להחליט האם אתה מגיע לך לעלות או לא מגיע לך לעלות. אז נניח אני יחד עם קבוצה שלמה שם היינו מיוצבים שם, כן, כדי לרדת, כדי להדריך, כדי להיות אחראים לעניין הזה. אני... אז עבר תורך למשל ולא נסעת? לא נסענו, לא רק תור... אני נסעתי, נסעתי למשל ב-39 במרץ, כן. ארצה, הבאתי עליית נוער ארצה, קבוצת עליית נוער, אבל חזרתי לגרמניה. במרץ עוד חזרת? חזרתי ביוני לגרמניה, למרות זה שידעתי ש... טוב, נגיע לזה. כן. רגע, אז עד 37 אתה שם? עד 37 הייתי שם, אחר כך עברתי לשנה לפרנקפורט, במקרה אני שוב עולה עכשיו, שם בפרנקפורט הייתי באזור אחראי להבונים ריינלנד שמה, והבונים הייתה תנועה די חזקה בפרנקפורט. ישבתי שמה בהתחלה בבית חלוץ, בתוך העיר של מבוגרים, ואחר כך אחרי כמה חודשים עברתי לנהל בית חלוץ, מה שנקרא מיטלרן הכשרה. הייתה אז מיטלרן הכשרה שגם כן היה איזה מיזוק, כפי שבטח כבר שמעת, בין 15 ל-17, מ-15 ל-16, במיוחד שזה היה מיזוק בין עבודה אומשישטונג, מלאכה, ומצד שני עבודה בעיונית גם כן. אז היה שם בית חלוץ של בערך 40-45 בנים ובנות, שהם היו בהכשרה שם מכל מיני מקומות בגרמניה. זה בעצם היה ההשלמה של העבודה החקלאית, שהיה הייתה מיטלרן הכשרה היה הרבה פעמים דווקא בערים. כן? לא ב... ומה הם היו עושים? הם, כפי שאמרתי לך, היו עובדים נניח או בגננות על יד העיר, או בתור נגרים, או בתור מזכירים, דברים של מלאכה, וזה עשו 3-4 שעות ביום, ולמדו עוד... שלוש או ארבע שעות ביום היו לימודים. לימדנו גם בתאום בעברית, וזה היה גם תמיד מטעם החלוץ. וזה בתאום עם ההורים בעצם רצו? כן, ההורים, זה היה בעצם הכשרה, מפני שהם בגיל הזה לא קיבלו סרטיפיקט לפני זה. אחרי שהם היו נניח שנתיים בהכשרה, החלוץ, וגם היה תור, החלוץ נתן להם אפשרות גם כן להיכנס לתוך התור של הסרטיפיקטים. והם בדרך כלל עלו אז אחרי גמר ההכשרה הזאת בגיל 17-18, עלו בחלקם לעוד במסגרת עליית הנוער ארצה. וההחלטה שבלי זה לא מקבלים זה היה שלכם, של בגרמניה אתה לא יודע? היה של חלוץ, וגם כן היה הצורך שלא היו כל כך הרבה סרטיפיקטים, היו תמיד יותר מועמדים מאשר סרטיפיקטים. ואתם שלחתם גם לארצות אחרות, נניח להולנד, שוודיה? זה רק בגמר 30, רק בחורף 38. ב-38 למשל, אלה אז כבר היו כמה כיוונים. היה כיוון האחת לארץ ישראל,
כפי שאז אמרתי לך, אז נניח קבוצה של בני 14-15 אז שהלכה ליונית עלייה, לקחתי לאחרים מובן מנפתם, כן, הבאנו ארצה, וחלק שני הלך לכל מיני ארצות גם כן להכשרה, עם פרמיטס מיוחדים, למשל להולנד, לשוודיה, לדנמרק, לאנגליה, ליוגוסלביה. יוגוסלביה הייתה הכשרה, זה היה כבר יותר מוקדם. אה, זה היה יותר מוקדם, אבל בערך יוגוסלביה הייתה הכשרה של יקס, כן? מי מתי באמת? אתה לא יודע? לא, אבל היה ב-36-7 כמדומני כבר היה, או ב-35 כבר הייתה ביוגוסלביה אפילו של יקס שהיו שם בקיבוצי הכשרה. אבל הזרם של אלה בבני גיל 15-16-17 ואחר כך יותר מבוגרים גם כן הלכו לארצות האלה. אחר כך אנחנו היינו, אני עברתי מגרמניה לאנגליה אחר כך ב-39 בספטמבר כבר יומיים לפני פרצת המלחמה, פרוץ המלחמה, ושמע את התנועה החזקה של יוצאי גרמניה. כן, זה אחר כך אני באמת ארצה שלמוד, כי זה אין לי באמת, לאנגליה אין לי בכלל שום. יש עוד משהו, זה סתם, אני חושבת שרק בגרמניה, הרבה מספרים על עבודה בגננות. זה היה בגינות נוי, זה היה ענק? לא גינות נוי. גן ירק? זה היה גן ירק. גם גנות נוי קצת, אבל הרוב היה בגן ירק, בגרמניה. היו גן, הייתה גן ירק אינטנסיבי מאוד, די טוב, התעניינו בזה. השיווק הלך? השיווק בדרך כלל הלך באופן לוקלי, כן, במקומות, זה היה עוד אפשר עד 38. זהו, אתם מכרתם לבד, לא, אבל עד 38? כן, 8 זה היה אפשרי, כן. ומי פרנקפורט? מי פרנקפורט, אני הייתי בפרנקפורט. שמה, ואחר כך הלכתי ל... איפה היית בזמן לילה בדולח? לילה בדולח הייתי כבר בברלין. עברתי לברלין, והייתי בברלין בבונדסלייטר של הברלין. הייתי באמת שמה מספטמבר 38, הייתי בבונדסלייטר של הברלין, ושם היו כבר, היה כבר אז, גם פינו, היו איתו עוד שליחים, היה מקסימס, והיה מצד שני מישהו שהיה הצד השני שלה, נקרא, היה ברוך עזליה, פרוס אייזנשטט, כן? זה היה לכם כבר צד שני של המכרס? זה היה קיבוץ מאוחד, לא, גם הם היו קיבוץ מאוחד, גם הוא היה כמו ידוע, לא, זה היה רק זה בזה טייפי. הם גם בשם שלושתם היו גם כן קיבוץ מאוחד, הוא היה, גם פינו היה רמת הגובש, ומקסימוס היה יגור, וברוך היה, איפה היה? ליליאם. ליליאם, כן. זהו, אלה, ואז הייתי בבונדסלייטר של הבונים, ובערך חצי שנה עד שאני נסעתי ארצה, עד למרץ 39. בטח שמעת על הזמן הזה, באותו הזמן היה אקטיבי מאוד, היה רובן גולן בעליית הנוער, והיו אותי הרבה שהיו באותה זמן. לא, אבל על הקבוצה הזו לא. אתה עלית עם קבוצה של כמה? אני בש... לא עליתי. לא, אבל יצאת. הביתי אותם יחד עם עוד כמה אנשים, נסענו במרץ 39. היו נניח אז 100-150 בני נוער, עלייה. שהיה מישהו יותר מבוגר, הייתי בכל זאת אז כבר בן 23, הייתי מישהו יותר מבוגר, תמיד היה טרנספורט בגלייטה. כן. כאילו, וכל קבוצה של עליית נוער הייתה צריך להיות מלווה על ידי מישהו. התחייבתי אז, מובן מלאף, לחזור ארצה, לחזור לגרמניה, וחזרתי לגרמניה. עד איפה הובלת אותם?
את לחיפה, בחיפה. היית בחיפה? מה זה, הייתי 3 חודשים אז בארץ. הייתי מאפריל, מאי, יוני הייתי בארץ, חזרתי ביוני, כמעט 3 חודשים, ביוני חזרתי לגרמניה. אתה זוכר קצת ההרגשות שלך? לא, זה נורא, זה ההחלטה. זה דבר די כדאי, חמור. אצלי זה היה עוד יותר חמור קצת היות. נסעתי ארצה עם אשתי, התחתנתי אז עם אשתי ראשונה, ואשתי לא חזרה איתי, נשארה שם, אבל אחר כך חזרה להולנד. בעצם לא באה לחזרה לגרמניה. אני אז, היות הייתה צף התנועה, חזרתי לגרמניה ביוני, הייתי עוד יוני. והחליטו בגרמניה שאתה צריך לחזור. אז כבר החליטו בגרמניה, כן? לפני זה כבר, כן? שכל אחד שבעצם בא, נסע בתוך טרנספורט בגלל, היה צריך לחזור לגרמניה, כן? אז חזרנו לגרמניה. החלטה נוראית, לא? זה היה החלטה לא כל כך קטלה. אבל... היו כאלה שהבטיחו ולא חזרו? לא, אני לא חושב. לא, כאילו לא חזרו. כאילו לא חזרו. וחזרתי, אני זוכר שנסעתי כמדומני. אני זוכר שאז כבר היה המחנה של זקסנהאוזן, היד ממשי. זקסנהאוזן היה קונצנטרציון של היד. כן, בטח היה, כי מלילה לבדוח הלך היו שם. הפלוט של מינשן היה היד זקסנהאוזן, ואני זוכר ששם דווקא ירדתי משום מה למה הגעתי למינשן אווירון בחזרה מהארץ, ועברתי דרך זקסנהאוזן השטרס, או whatever, מה שאימא לסבר. וחזרתי אחר כך לגלי. אבל היה לי באמת מזל שאני יצאתי 4 ימים לפני מלחמה. כן, אז זה המשך. הדשא הוא נכנס לי לה. יצא איזה יותר די טוב. אנחנו חקלאים פה. איפה אתם גרים? משאבי שדה, גם אנחנו חקלאים. משאבי שדה. כן. כן, אז אתה חוזר לברלין ביוני... הייתי אז עוד חודשיים, לא המשכתי בעבודה שם, אלא היה שם הצורך לסבור זמני להיות באיזשהו מקום הכשרה. בפאדרבורן היה איזשהו מקום הכשרה, הייתי חודשיים שם או 3 חודשים, עד שבספטמבר... שלישי או רביעי בספטמבר, אחד בספטמבר, המלחמה הייתה... אבל אנגליה הצטרפה בשלישי או משהו כזה, זאת אומרת, היו יומיים... יומיים לפני זה, 28 ל-9 לאוגוסט, היות ואשתי כבר הייתה בהולנד, נפגשתי איתה בהולנד. והמשכתם לאנגליה? היה לי אז פרמיט לאנגליה, כן, ו... באנגליה התחיל שם את חיי תנועה חדש, חיי תנועה חדשים. מי קבע שאתה יוצא לאנגליה? מה? מי קבע שאתה... שיהיה חלוץ. כן, זאת אומרת, זה היה שוב איזה תור או ש... היו החלטות שם, ומי שהיה לו כבר, יש כאלה שלא היה להם אפילו פרמט לצאת, לקורק למשל, לא היה אז פרמט לצאת, ואני... הוא אחר כך קיבל של סטודנטים, סרטיפיקט של סטודנטים. כמה יצאו איתך יחד לאנגליה באותו? בודדים. לא יצאת עם זה קבוצה? לא, זה לא קבוצה, לא, זה בודדים. אני היו בודדים שיצאו מתוך אותו החוק של הבונים והחלוץ שאז יצאו. ואז, כפי שאמרתי, התחיל בעצם הקבוצה הזאת של נוער חלוצים מגרמניה, התחיל בתור, אז היו אלפים, כמה אלפים שהתחילו באנגליה לפעול במסגרת החלוצית, ראשון גם כן בתנועת נוער של הבונים, ואחר כך בקיבוצי הכשרה. בעיקר מגרמניה החלוץ שיש שם? כן.
יקר לגמרי. מפולניה וכן הלאה, הובאו יותר מאוחר ילדים אחרי המלחמה, כן? אבל באותו הזמן העזרה של הגרמנים בחלק מהמימון, כולם היו גם כן עם פספורט גרמני, לנו לי היה אומנם הפספורט הגרמני, זה הפריע להרבה מתמשיהם, הרבה אחר כך הובאו למחנה אינטרניאט, כן? ל-Isle of Man או לכל מיני מקומות. החיון הציוני יש בלי סוף בקשות שהסוכנות תטפל בזה. כן, זה היה איזשהו דבר אבסורדי, כן? שהם הסתכלו עליכם כגרמני ארץ אויב. היו אלפי יהודים שהיו במחנה הזה, במחנות האלה. יחד עם גרמנים? אחרי זמן, לא. לא, הם בדרך כלל היו במחנות נפרדים או במחלקות נפרדים. חלק עברו, העבירו לאוסטרליה. לא היו הרבה גרמנים אינטרן, גרעים, כן? לא היו הרבה, מי שלא היו כבר, כן? הרוב שהיה אינטרן, אלה שהיו הופעו לקנדה, או לאוסטרליה גם כן. כן, זהו, לאוסטרליה יש קצת שם. או גם למוריציוס. מאנגליה גם? כן, גם למוריציוס. וכאלה שנשארו בגרמניה, באנגליה, או שהיו בבית אינטרנמנט קמפ, או שלא היו. לי היה באמת מזל, מפני שעשו את זה לפי אותיות האלף בית, כמה שבועות, כמה ימים, לא יותר מחודש, ועד שהגיעו לאות שלי, העניין הזה נגמר. וכבר לא את כולם ראו את ה... אחריך הגיעו עוד מגרמניה? לא. זאת אומרת, עם פרוץ המלחמה... עם פרוץ המלחמה לגרמניה, אז יכלו עוד להגיע לחוץ לארץ, יכלו עוד להגיע לשוודיה. שוודיה, כן, לדנמרק, שוודיה, מתי שהם היו נטרלים כאילו, אז גם כן לא הרבה מאוד. לא, לשוודיה לא, לארץ הגיעו. כן, לארץ. כן, בלייבט. וכשהיית בהכשרה, זאת אומרת, בפדרבון, איך קוראים להכשרה? פדרבון. בפדרבון? כן. פדרבון בהכשרה היה, זה היה כבר בזמן של מאוד מאוד לא נעים. כן, זה היה כבר בזמן של ה... היו כבר, הייתה ביקורת חזקה של הגרמנים, של האס-אס וכל הדברים. ומה זה התבטא שלא יכלו לעזוב את המקום למשל? לא יכלו לעזוב, שהיו כל הזמן שם, שהייתה פיקוח מאוד מאוד קרוב לעניין הזה, וכל האווירה הייתה כבר אז מאוד לא נעימה. אני כבר לא זוכר כמה זמן פדרבון זה הזה. אחר כך לא היה הרבה זמן, כמדומני, וגם כן לא היה, זה... עבדו לא, עבדו בסביבה. עבדו בסביבה. זהו, עבדו בסביבה. עבדו בסביבה, אבל זה גם היה בצורה מאוד מאוד לא מסודרת אז, ואני, אם אני לא זוכר בעצם איך העניין הזה... אתה זוכר את היחס של האיכרים? היחס של האיכרים כל זמן שעבדו היה די בסדר, אבל הם גם פחדו לקבל עובדים יהודים, כן, זה כבר לא היה כל כך... טוב, אבל זה היה באישור של הגישור. כן, אבל בכל זאת זה... כן, לא רצו. לא, לא. היה לזה... היחס, כפי שבטח ידוע לך, של הגרמנים, אז היה אחרי 38... ספטמבר, אוקטובר, נובמבר היה קשה בכל החזית, בכל אורך הדרך, כן? לא, לא כולם אומרים שאצל כולם היה... תראי, אלה שהיה official contact, קשר רשמי, היו כולם קשים. כולם קשים. אתה זוכר פגישות שלך? מה? אתה זוכר משהו, פגישות שלך? אני זוכר פגישות גם בברלין עם אנשי ה... האנשים האלה שפיקחו על הדברים האלה, ובטח את יכולה לשמוע מאחרים, אנשים אחרים, די הרבה. היה לך פעם שיחה עם שלמה הראל? לא.
לא, יש לי רק את השם שלו. אני אתן לך עוד כזה פרטים, שהוא גם כותב ספר יהודי גרמניה. כן, בהרצליה גם, לא? מה? בהרצליה. הוא חבר שלי לא רחוק מפה. הוא, אני אמרתי לו שאתה אליי עשו מעוניין גם לדבר, כדי שהוא גם מעוניין ריפד וריפד. אוקיי, כן, בסדר גמור. מתי הוא יצא מגרמניה? הוא יצא יותר מוקדם ממני קצת, אני בעצם החלפתי אותו בבונדסלפינג של הבונים, הוא יצא אז לשוודיה, אבל הוא היה באותו הזמן כבר, ב-38, הוא היה יותר זמן בברלין ויש לו הרבה, די הרבה היו לו קונטקט או ניסיונות עם הגסטאפו וכן הלאה בברלין. כן, אז הוא בטח מוכן גם לספר לך. באיזה מקרים לך יצא להיפגש? בביקורים שהיו היימעמד, שהיו, שבאו לראות מה וכן הלאה, אם יש רישיון או אין רישיון, ואז בדרך כלל עשו שירה ודברים כאלה, כן, כדי להראות. כל היחס הזה של... זה דרגים נמוכים?